הלו, הלו, שומע עומר? אותי? כן, יופי. רגע, שתדע שזה מאוד ספונטני מצידי ואין לי מושג מה להגיד, אז כמו תמיד בעצם. יאללה, תן פתיח. שלום וברוכים הבאים לנפולת של נגנושות, פודקאסט כנשבר הזין, מהדורת בחירות מיוחדת. כאן הארנב ממקום מושבו במרכז ארץ הקודש והדם, ומוקס מנסה לשכנע אותי כבר זמן מה לעשות דברים שאין הדעת יכולה לעלות על דעתה, כלומר להגר. אז מה שקרה אתמול זה שאתמול היו בחירות, אכן היו בחירות בישראל, וכמו שזה נראה קיבלנו, איך הולך לחשיב את זה של הדג נחש, איזה מזל, קיבלנו זכות בחירה בין בקבוק לפחית, אז נבחר המושחת הישן עם בטקווים המושחת החדש, וכל הפידים מלאים באנשים שמנסים לרדת מהארץ, או אנשים שממררים על מרגור עולם. ואתה ביניהם? אני בעיקר משתמש בזה כתירוץ להריץ דחקות. בוא. זה הפוזיציה הרגילה שלך. אבל שנייה, לפני שאנחנו מתחילים, רציתי רק להגיד שאין בירה היום בבית. אין בירה בבית. אנחנו לא רק במהדורת בחירות מיוחדת, אנחנו גם במהדורת יין מקרטון מיוחדת. וואו, יין מקרטון מזכיר לי את אוסטרליה. כן, היה לך יין בקרטון באוסטרליה? 5 ליטר ב-10 דולר? מה לא תקנה? כן, היינו שיקורים, ימים כלילות. אבל מאוד חשוב לא לנהוג. אתה לא נוהג, נכון? רק בישראל. אני ממליץ גם לא לנהוג בישראל. כן, אבל הרבה פעמים, כמו שאתה בוודאי יודע, לא משאירים לך הרבה אופציות. דיינו, תמיד יש אפשרות. הנה, תראה. את אשתך שתחיה מגיעה לארץ ומתנהלת לה באוטובוסים. הטכנולוגיה קיימת. אתה יודע שכשהיא מגיעה לארץ היא מסרבת לצאת מתחום מרכז תל אביב, כן? לא, אני לא עוקב אחרי החלטותיה בנושא תחבורה ציבורית של האלמה פיבס. אבל כמו שלך בוודאי יצא לשים לב, אם לא יוצאים מגבולות מרכז תל אביב, אז תחבורה ציבורית זה נון אישו. נכון. היום רכבתי באופניים בכל רחבי העיר הזאת. איזה כיף זה. אני אתגעגע להרגשה הזאת של לרחב בשמש בכל רחבי העיר הזאת. זה אתגעגע כלומר? כלומר, הארנב יורד מהארץ. אין לי כוח להרוז את הדברים שלי, אבל אין מה לעשות. חייבים לעשות את זה. ראיתי שאתה מוסר טוסטר. אני מוסר טוסטר. לא, הוא לא סיילון של בטסטה גלקטיקה. הוא טוסטר אמיתי, באורך כפול, אפשר לשים בו לחם כזה, אתה יודע, מהלחמים הבריאים האלה שהם באורך של שני לחמים, אז אפשר. תכף אני מוסר הרבה דברים. עכשיו עברתי על הרמת ספרים שלי ואני עושה סינון. המסקנה המיידית הייתה שאני רוצה מזוודה מאוד גדולה, לקחתי את כל הספרים שלי. אתה חושב שזה פרקטי? להיסחב עם כל הספרים? לא, אני לא חושב שזה פרקטי. אתה מכיר אותי בתור באדם פרקטי? כאילו ספרים זה קלאסי, מסוג הדברים שאתה שולח אחריך בדואר. אז אני אשלח את זה אחר כך בדואר. אוקיי. כן. למרות שזה לא מה שאנחנו עושים, אנחנו השארנו את זה בבית של ההורים, ואז כל פעם שאנחנו מבקרים אצלם, אנחנו מגניבים עוד 2-3 ספרים במזוודה. או, זה נשמע לי כמו רעיון יותר טוב אפילו. אני אשמור את כל הספרים בארץ, ואז אני אקח כל פעם עוד קצת. אבל אני צריך לעשות איזשהו סינון מינימלי. כן. כן. כאילו, צריך. אתה יודע, נגיד מצאתי ספר שיש לי אותו פעם אחת בעברית ופעם אחת באנגלית. אז ברור שאני אתן אותה באנגלית, נכון? כי בשביל האנגלית יש לי זה. איך קוראים הגאדג'טו? זה עם הספרים? שנשמע כמו נר? של אמזון. כן, ההוא. הוא מאוד נוח העניין הזה, שתדע. אני ממליץ. נו, איך קוראים לו? קינדל. קינדל.
כן, איזה זקנים אנחנו לא זוכרים איך קוראים לגאדג'טים? לא, אני כולי אמזון, אודיבל, זה... אודיבל? מה זה אודיבל? אתה לא יודע מה זה אודיבל? לא. אודיבל זה שירות הסאבסקריפשן לאי-בוקים של אמזון, לאודיובוקים. לא, אין לנו את זה כאן בארץ הקודש והגמלים. אנחנו כולנו כאן בארות מים ואתה יודע, ומלחמות. אין לנו אודיבולס. אני ופיבי עשינו סאבסקריפשן, וכל חודש אחד מאיתנו מקבל ספר לקרוא, אפשר גם להזמין עוד כמו שרוצים במחיר מופחת. במקום להקשיב למוזיקה או לשמוע פודקאסט בדרכים, אפשר לשמוע ספר. נחמד. הבעיה שלי היא לא לקרוא ספרים, כי לקרוא אני יכול לעשות ממש טוב. הבעיה זה ה-attention span. בגלל הטוויטר והפייסבוק וכל הדברים האלה, אז כשאתה יודע, פשוט לא מגיעים למצב של להתמקד בדבר אחד. אפילו כשאני רואה נגיד איזה סדרה של 20 דקות, אני מפסיק אותה פעמיים כדי להסתכל מה קורה בפידים. אני לגמרי איתך בקטע הזה, אבל אני חייב להגיד שדווקא אודיובוקים, בגלל שאני מקשיב להם כשאני עושה משהו אחר, נגיד מתנייע, הולך, עושה כלים, עובד בגינה, whatever, אז חלק מתשומת לב שלי גם ככה עסוקה במשהו אחר, אז אני יכול את התשומת לב שמוקדשת לספר להקדיש את מלוא התשומת לב לספר, וככה דווקא איך שזה עובד לי. רגע, ואתה מקשיב לספר מהטלפון? יופ. הבנתי. אז תשמע, כשאני אגיע לברלין, אתה תצטרך ללמד אותי איך לעשות את זה. אין בעיה. כי אין לי כוח עכשיו לעשות את זה בעצמי, זה נורא קשה. אז מה לוח הזמנים שלך, ארנב? נראה לי שעד הראשון ליוני אני אגיע. אוקיי. וזהו, כן, די קרוב, די צפוף. אבל מה אכפת לי? גם ככה החיים שלי תמיד ככה. אתה סגור על ברלין? לא, לא סגור על ברלין, אבל בגלל שיש כל כך הרבה אנשים נחמדים שאמרו לי בוא לברלין, בוא לברלין. אז אמרתי, טוב, נתחיל בברלין. אני, מוצ'ילה ומזוודה. אבל, כן, רציתי לשאול אותך לגבי העניין הזה. אולי, לצורך עניין זה, אולי תעברו יותר קרוב למרכז. אנחנו בדיוק חותמים על חוזה לעוד 4 שנים. 4 פאקינג שנים בשכונה הסופר מרוחקת של הנאצים? היא לא של הנאצים, יש פה נאצית אחת. די, נו. מה? אני דיברתי עם מעט אנשים בברלין, וזה ידוע שהשכונה הזאת, שלא נציין את שמה, כמפאת פרטיות המוקסים, נחשבת כשכונה של הנאצים. בסדר? אתה יודע. אני לא יודע שום דבר כזה. אני לא מחדש לך כלום. לא יודע שום דבר כזה. אוקיי, בסדר. בעיה שלך, תחיה בהכחשה. אבל כשהם יבואו אליך באמצע להם לפידים, אז תהיה לי ספה בשבילך. סבבה. אתה צריך את הספה שלנו כשתגיע? אני מקווה שלא. אני מקווה שאני אשיג לעצמי איזה דירה מרועטת. ככה, אתה יודע, במחיר מופקע. כן. ולא לא בא לי שוב פעם לחטוף אלרגיה מגיהנום אצלכם. כן, זה קרה בעבר. Allegedly, זה, allegedly. זה שזה קרה אין מכחישים. אם זה קרה בגללנו או לא, זה שאלה אחרת. אין לדעת. האבק הברלינאי. תשמע, זה בהחלט אפשרות שהאבק הברלינאי תוך שבועיים יכריע אותי. ואז אני אאלץ לעבור לאמסטרדם. מרגע שכבר הרזת מזוודה ועלית על מטוס לשנות כיוון ולהגיע למקום אחר, זה בקטנה. רגע, שנייה, אבל לפני שאנחנו מדברים עליי, למה אתם לא עוזבים את השכונה? למה אתם כל כך רחוקים? אתה כל יום עושה אוטובוס ורכבת כדי להגיע לעבודה. זה שעה לכל כיוון. זה... אולי תעברו יותר מרכזה. מרכזה אנחנו בחיים לא נצליח למצוא במחיר נורמלי מקום שיש בו חצר כזאת. נו, אז תשלם על איכות החיים שלך בעוד קצת. אני בקושי מצליח לשלם על איכות החיים שלי כמו שזה. טוב. עושים פשרות בחיים. זה פשרה שהיא הסתדרה לנו דווקא יופי. המקום ממש מוצא חן בעינינו. תעבוד יותר קשה, יהיה לך יותר כסף. אם רק זה עובד ככה. אומרים שזה עובד ככה. זה לא עובד ככה. הם שיקרו. חכה שנייה, בוא נעשה הפסקה. אוקיי. הלו, היי. עכשיו תזכיר לי על מה דיברנו.
קודם כל אני אגיד למאזינים שלנו שהבינו שאם האנרגיות עכשיו שונות לחלוטין ממה שהם היו לפני רגע, והקולות שלנו שונים, זה רק בגלל שלקחנו 5 דקות הפסקה שהפכה ל5 שעות. כצפוי. כצפוי. אני חושב שדיברנו על הבחירות. או על הבחירות של ישראל, או על הבחירות שלך לעזוב את הארץ. אחד מהשניים, אני כבר לא זוכר. נראה לי שהדברים קשורים אחד בשני. עכשיו בחרתי לשתות מים. זה בהחלט שפר לי את המצב רוח. אני בטוח שהמאזינים שלנו מאוד שמחים לשמוע את זה. מאוד שמחים לשמוע את ההפרעות באודיו, זה בטוח. ההפרעות באודיו זה מבורך. זה רק אומר שאנחנו מקליטים את זה באמת, וזה לא הגיע מאיזשהו אולפן או מעבדה. זה אותנטי, זה מוסיף אותנטיות. הנה, תשמעו את היין. מדהים. אותנטי. כן, זה כמו הסערת טבלון הזאת שיש לך בכל אוכל באודו. אתה יודע שזה הוכן במקום. מאוד חשוב. מאז שלקחנו את הפסקת ה5 דקות הזאת, אני שמתי לב לתכונה מסוימת שקורית בצוויצר. אפשר לקרוא לו צוויצר, פיד, טוויטר, שאנשים שואלים איך להגר מישראל למקומות. ונראה לי שמה שאנחנו צריכים לעשות בתור בלוג נפולת של נמושות, הוא לא לשכנע את מיסטר ארנב האומלל שנמצא לו בתל אביב ומחליט החלטות משונות שהוא בטח לא יעשה אותם בסוף וכולם יצחקו עליו, אלא לתת הדרכה מסודרת לאיך לעזוב את הארץ. כן, אני חושב שדיברנו על זה בחלקים אולי במהלך הריצה של הפודקאסט הזה פה ושם, אבל בוא באמת אני אתן מהניסיון הפרטי והאישי שלי את השיטה מבחינתי איך לעזוב את הארץ. רגע שנייה, אני רק רוצה להזכיר למאזינים שלנו שלפני זמן מסוים מוקס אפילו עשה לי רשימה. זה נכון. של דברים. ארנב התקשר אליי בפניקה ואמר שהוא מאבד את הידיים והרגליים עם כל עסק האגירה הזה, הוא צריך משהו שיסדר לו את הראש. אז נכנסתי לגוגל נוט, קוראים לזה גוגל קיפ, אחד מהשניים. קיפ. וחלקתי את הרשימה. בוא תקריא לנו מהרשימה, ארנב, מה רשום ברשימה. רגע, אני צריך לפתוח את הרשימה בשביל להקריא לך מהרשימה, נכון? זה לא כל כך פשוט. המתן. אוקיי. אז ככה, אני רק רוצה להזכיר למאזיננו שבניגוד לשאר האנשים הפריבילגיים בפיד, אני לא יכול להחסן שום דבר בשום מקום. הרשימה אומרת ככה, והיא לא מסודרת לפי שום סדר קונטקסטואלי whatsoever. לזכור מחסן, לוודא שהדרכון בתוקף, לארוז תיק, לארוז דירה, לשים דירה במחסן, ענייני מס, למצוא עבודה, הכוונה שם, לקנות כרטיס טיסה, ומקום להיות בו כשנוחתים. יש די ממצא. כן, אם רוצים לעשות סדר בעניין הזה, אני חושב שלפני הכל הדבר, אם אתה מעוניין להיות שכיר במקום החדש שלך? נניח, אתה לא, אבל אני מניח שרוב האנשים כן. אז הדבר הראשון הוא למצוא עבודה, כי אם תמצא עבודה במקום שהוא קצת שונה מהמקום שתכננת, אולי עדיף לך לשנות את התוכניות ולא להתעקש דווקא על היעד הספציפי. אז אני חושב בתור שלב ראשון צריך לחפש עבודה, ואני תמיד אומר שעבודה מחפשים לא עם רובי צלפים אלא עם שוטגן, שולחים קורות חיים לכל מי שאפשר, בתפוצה הכי רחבה שאפשר, לכל יעד שהוא איכשהו הגיוני. וברגע שמוצאים משהו, אז מתכננים את הכל לפי זה. אחרי זה, אז צריך, כן, לדאוג שהציוד שלך יהיה מאופסן כראוי, או ארוז כראוי עליך. למצוא איפה לנחות ולטוס, כאילו, אין פה הרבה מעבר לזה. אנשים אומרים לי, אין לי דרכון, כל מיני דברים כאלה, זה הכל לא משנה. יש 3 דברים שצריך. כרטיס טיסה, מקום לנחות בו, ואיכשהו להרוויח כסף אחרי שאתה נוחת. זה הכל. כאשר להרוויח כסף שאתה נוחת, זה לאו דווקא דורש להשיג עבודה. בוא. נכון. יכול להיות שהעבודה מגיעה קצת אחרי. נכון. לאנשים מאיתנו שיש להם מיומנויות נוודות דיגיטלית,
זה לא, לא, לא רע. נכון, גם בעיסוקים מסוימים יותר קל למצוא עבודה מאשר באחרים. אם במקרה כן יש דרכון, אז אולי עדיף לעבור קודם ולחפש עבודה אחר כך. זה, זה, זה הכל, הסדר הוא, הוא, הוא לא חקוק בסלע. אבל חשוב שיהיה שלושת הדברים האלה. יש טרנד, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לטרנד, של אנשים שמחפשים עבודה שגם תסדר להם את כל נושא הרלוקיישן. כלומר, את העברה של החפצים לשם, את הטיפול מול משרד הזרים, אם אין להם אזרחות ספציפית, עזרה במציאת דירה. שמעתי כל מיני סיפורים כאלה בכל מיני רמות. מה אתה אומר על האפשרות הזאת? אני אומר שאם אתה מוצא משהו כזה, אוף על זה, לך על זה, זה נשמע לי נהדר. רוב הסיכויים שלא תמצא, ובכל מקרה זה לא מה שאמור לעצור בעדך אם אתה לא מוצא. כי הדברים האלה זה באמת פרטים קטנים. זה דברים שצריך לסדר אותם, צריך את הזמן לזה ואת הבירוקרטיה ואת הלחטט רגליים לפה ולשם, אבל זה לא דברים שיכולים למנוע ממך להגיע. זה רק דברים שידרשו ממך עוד טיפה עבודה. כן, אבל השאלה הנשאלת, אני מניח על ידי כל המאזינים, זה האם כדאי לכוון לזה מראש? כי בעצם זה סוג של שיחוק, זאת אומרת, ברגע שיש לך את החבילת רלוקיישן הזאת, כל השאר די פתור. בוא נגיד זה ככה, אם ירית עם השוטגן לכל הכיוונים, ריססת, ופגעת בחמש מקומות שכולם אמרו לך כן, ואחד אומר כן וגם ניתן לך רלוקיישן, לך לחמישית. אבל אל תקבע את זה כתנאי מראש. אוקיי, מעניין מאוד. טוב, זה לגבי העבודה. רגע, אז איך בעצם עם השוטגן הזה שלך, אתה מדבר על רשתות חברתיות, אבל בוא. לא, אני לא מדבר על רשתות חברתיות. מה, אני ממש לא מדבר על רשתות חברתיות. האנשים שאנחנו מדברים עליהם זה אנשים שנמצאים כרגע בארץ הקודש, שמרוחקת מרחק טיסה קצרה במינימום מאותם עבודות, והם צריכים להגיע איכשהו לעבודות האלה, נכון? שזה אומר, יש כאן פרוצדורה, לא? בטח. יש כאן שלבים. בטח. זה מסננת, אתה דוחף את כל ה... אופציות הכי רחוקות שיכולות להיות לתוך מסננת. מתוך המסננת הזאת נופלים הדברים שהם איכשהו סבירים. ואז אליהם אתה, איתם אתה מדבר קצת ומברר, ופולה ופולה ופולה, מוצא את המוץ מהתבן. בסופו של דבר אתה תישאר עם מעט מאוד, בגלל זה חשוב לפנות לכמה שיותר, מכיוון שתהליך הסינון הוא מאוד מאוד אכזרי. אם תתחיל עם מעט אתה תישאר עם כלום, אם תתחיל עם מלא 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 אז אתה תישאר עם אחד שניים בסוף. אוקיי, אבל בוא נדבר בלי מטאפורות, בוא נדבר כמו שאנחנו ישראלים אוהבים, נדבר תכלס. אוקיי. מה, איזה פעולות אופרטיביות אנשים צריכים לעשות כדי להגיע למצב שיש להם חוזה עבודה חתום עם חברה בגרמניה, לצורך העניין. כנס לגוגל, כתוב jobs in Germany ושם המקצוע שלך. תקליק על כל הלינקים בעמוד הראשון. רגע, בוא נגיד שאני לא מתכנת, בסדר? ספציפית אני מתכנת, אבל בוא נגיד שאני לא מתכנת. בוא נגיד שיש לי מקצוע שהוא קצת פחות קל מזה. אוקיי, בוא, איזה מקצוע אנחנו מדברים? מה הכי נפוץ בפיד? שיווק, יאללה. בוא נרוץ על זה. אז אני נכנסתי לגוגל, כתבתי jobs in Berlin ומרקטינג, נכון? יפה. חזרו לי 15 לינקים של שרלטנות טוטלית, ומה? מה אני עושה עכשיו? התוצאה הראשונה שלי שאני קיבלתי זה מודעה של סטפסטון. זה גם מה שאתה קיבלת? מה זה סטפסטון? סטפסטון זה לוח מודעות דרושים מאוד מאוד גדול בגרמניה. אתה נכנס אליו והוא נותן לך סוג של חיפוש בפני עצמו, במקרה הזה הוא נותן לך חיפוש בתוך השדה של מרקטינג. הוא מצא 725 תוצאות רלוונטיות לחיפוש מרקטינג בברלין. אז אתה יכול מפה להתחיל לצמצם את זה לדברים שאתה מומחה בהם, או לחילופין פשוט לשלוח לכל התוצאות האלה קורות חיים.
כן, אבל קורות חיים זה גם כולל קאבר לטר, זה יש עבודה לשלוח קורות חיים. כמובן, אף אחד לא אמר שזה קל. לי לקח למצוא את העבודה שלי עד הרגע שבו בכלל דיברתי עם העבודה שבה נמצא עכשיו, זה לקח חודשיים. בחודשיים האלה כל יום הייתי הולך לעבודה, במקום לעבוד הייתי שולח קורות חיים, זה מה שהייתי עושה. יפה מאוד. כן, זה המון עבודה. אבל זה החלק לדעתי, בגלל זה אני אומר שצריך מזה להתחיל, כי זה גם מה שלוקח הכי הרבה זמן. אז אתה רוצה להתחיל עם זה כמה שיותר מוקדם, כדי שתוכל לעזוב כמה שיותר מוקדם. אוקיי, יפה. עכשיו שלחתי ל-750 חברות את הקורות חיים שלי במרקטינג, נכון? ואז מהם חזרו אליי 3 חברות. מה קורה עכשיו? קודם כל, שים לב שברגע שאתה מתחיל את התהליך הזה של לשלוח קורות חיים, הידיעה שיש פה בן אדם שמחפש, מגיעה לא רק לחברות שמחפשים עובדים, אלא בעיקר לחברות של ההדהנטרס למיניהם. אז תצפה קודם כל שהם יפנו אליך גם. יגידו לך, אתה רוצה, אתה צריך עזרה, בוא נעזור לך למצוא עבודה. תגיד להם כן, לכולם. לכולם. כן. כשמדובר על חברות שקורות החיים שלך הגיעו אליהם ומעוניינות, אז מתחילים בתהליך. התהליך הזה בדרך כלל מתחיל עם שיחה טלפונית, הוא ממשיך עם שיחה טלפונית טכנית, בדרך כלל עם איזשהו, או שאתה שולח להם דוגמאות קוד אם אתה מתכנת, או איזושהי דוגמאות של עבודה שלך מעבר. תיק עבודות, מאוד חשוב להכין תיק עבודות נראה לי. מאוד חשוב להכין תיק עבודות. כל אחד מהדברים האלה יעזור לך. בגרמניה גם מצפים לקבל תמונה שלך. אני לא חסיד גדול של עניין, אבל אומרים שזה עוזר. קאבר לטר כמובן שמסביר למה אתה מעוניין להתקבל דווקא לעבודה אצלם. רגע, התקדמנו כבר משלב הזה, עכשיו אנחנו כבר בשיחת הטלפון. נכון. בשיחת הטלפון, שיחת הטלפון הראשונה זה בדרך כלל מי אתה מעט, שיחת הטלפון השנייה זה בוא נראה מה עשית מהחיים שלך, בוא תדגים לנו את היכולות שלך, אם אתה מתכנת אז בוא תתכנת לנו משהו בלייב באיזשהו מדיום אינטרנטי כזה או אחר. הרבה משתמשים בג'יסט של גיטאב לצורך העניין. ואם את שני השלבים האלה עברת, זה בדרך כלל מגיע לראיון פנים ופנים במקום. יטיסו אותי לגרמניה בשביל ראיון? אתה תטוס על חשבון עצמך. כן. ותדאג שכשזה מגיע לשלב הזה, זה מקום שאתה באמת רוצה לעבוד בו. ואתה מהמר פה כרטיס טיסה על היכולת שלך להרשים אותה מספיק כדי שיקחו אותך. אתה רוצה לעשות את התרגיל הזה פעם אחת ולקלוע, כי אתה לא רוצה להתחיל לשלם כרטיס טיסה על כל דבר כזה עוד פעם ועוד פעם. יפה, אז מה שאנחנו אומרים בעצם, שאנחנו אוהבים את שיטת השוטגן, אז אתה רוצה לארגן יותר מאחד כזה בכל נסיעה שלך לגרמניה, נכון? נכון. אז אתה רוצה נגיד לארגן את כל האנשים האלה שדיברת איתם, ונגיד להכניס את זה לאותו שבוע שבו תעשה סבב רעיונות עבודה. נכון. וכל זה בלי שיש לך דרכון בכלל, נכון? נכון. אנחנו לא מדברים על אנשים שיש להם דרכונים. נכון. אם מדובר על גרמניה, שווה לזכור ש3 חודשים ראשונים בגרמניה יש אישור שהייה, לא צריך להתחיל לחשוב בכלל על הוויזה, לא צריך להתחיל לחשוב בכלל על דרכון, על שום דבר כזה. זה, תתחיל לחשוב על זה רק אחרי שכבר התחלת לעבוד. כן, אבל באותם 3 חודשים, אם אין לך כיסים עמוקים, אז אתה בעצם קצת תקוע, אז מה תעשה? מה שנקרא, אתה צריך להכין מזומנים לפני. להגר זה תהליך יקר. אם אין לך חסכונות להוציא על זה, אז אתה צריך להלוות כסף על חשבון ההכנסה העתידית שלך אחרי שנחתת. כן. מזה אין דרך להתחמק. אין מה? אין דרך להתחמק, זה יעלה לך כסף up front לעשות את המעבר הזה. כן. אני חייב להגיד שהכלכלית זה אימור, לא אימור, זה השקעה נבונה, מכיוון שאתה תרוויח, או לפחות תוכל לחסוך פה יותר טוב מי שיכולת שם. תשמע, המילקי יותר זול. כן. בוא. כן. אוקיי. אז הגענו לרעיונות. כשאתה מגיע לרעיון בגרמניה, לדוגמה, אתה צריך לבוא עם חליפה? לא. אתה יכול לבוא עם מכנסיים קרועים וקפוצ'ון? אני דאגתי להגיע עם נעליים סגורות וחולצה מכופתרת, שעליה יש סוודר בצורה מאוד מסודרת. הבן אדם שראיין אותי
בא עם מכנסיים קצרות, חולצה קרועה, גרביים על סנדלים וקוקו עד המותניים. אוקיי. זה משתנה ממקום למקום, וזה משתנה מעיר לעיר בגרמניה. אבל רגע, היית רק באחד? כן, הייתי רק ברעיון במקום אחד. אני אמרתי את הכל על מקום אחד וזכיתי. יפה מאוד. אז זה משתנה ממקום למקום בגרמניה. ברלין היא עיר יחסית קאז'ואל בקטע הזה, אבל בשום מקום בברלין לא מצפים מתכנתים להגיע עם חליפה. מרקטינג זה יכול להיות אחרת. מעצבים גרפיים, מעצבי UI, UX. כל אלה יכולים להגיע. גננים, אנשי אדמיניסטרציה. כל אלה יכולים להגיע קאז'ואל, אבל מסודר. כי זה עדיין רעיון עבודה. אוקיי, יופי. הגעת לרעיון, איך אתה, מה מצפים לך ברעיון? שוב, זה מאוד תלוי איזה מקום ואיזה מקצוע. אני, בקטעים האלה אני לא אגיד שאני מוחה, כי כאמור הייתי רק באחד. אבל בדרך כלל מצפים לך לרעיין אותם חזרה כשאתה ברעיון. מצפים לך להביע עניין והתלהבות ממה שהם עושים שם. כי אחרת הם לא... אני אגיד לך, דבר אחד שיש הבדל מאוד עקרוני בין חברות או מעסיקים פה מאשר בישראל, זה שאף אחד לא מצפה ממך להיות ראש קטן, ואף אחד לא מצפה ממך להיות הורג בשום מקום. איך אתה יודע שזה בשום מקום? כי היית רק באחד. הייתי רק באחד, אבל אני רואה את ההבדל בתרבות העבודה פה. הם לא מחפשים עובדים, הם מחפשים פרטנרים. פרטנרים סחירים, כן, אבל הם מחפשים אנשים שיבואו עם רעיונות שלהם, עם התלהבות משלהם, עם כיוונים משלהם, שירצו לקחת חלק במאמץ, כתף אל כתף כביכול. ההיררכיות פה הן הרבה יותר שטוחות, והציפייה מהאנשים היא לבוא עם מוטיבציה משל עצמם, ולא רק לבוא להגיד אני יכול לעשות ככה וככה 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 זה עולה וזהו. הבנתי. זאת אומרת, אתה אומר בעצם לכל האנשים שמתים מבפנים, תסתירו את זה. כן, אני גם אגיד לכם שאני הייתי מת מבפנים כשהגעתי לפה, ונאלצתי לעשות לעצמי החייאה עצמית מבפנים כדי שאני אוכל לתפקד בעבודה כמו שצריך. העבודות פה הן באמת, אם אתה לא באמת מעורב במאמץ המשותף לעשות את הדברים ביחד ושהם יצאו טוב מבחינה נפשית, אז אתה לא תמצא את עצמך בעבודה ואתה תהיה מאוד מסכן. זה נכון לגבי כל עבודה, אני רואה. נכון, אבל בישראל הרבה פעמים הרגשתי שזה... שאם אני יותר מדי אהיה פעיל, אהיה ויזיבילי, אהיה נוכח מדי, כשהדברים יתפקששו, והם תמיד מפקששים, אני אחטוף. אני תמיד עמד, תמיד הייתה את החרב של הפיתורים שעמדה לי מעל הראש, ותמיד הרגשתי שאני מעדיף לעשות את העבודה שלי בשקט וביעילות, כן, אבל בלי למשוך יותר מדי תשומת לב, כי אתה לא רוצה להיות זה שכולם חושבים עליו ברגע שמשהו קורה. אז פה זה לא ככה. פה אתה רוצה להיות זה שמוביל את המהלך, כדי שכשהוא יצליח כולם יזכרו אותך. זה מנטליות אחרת. כן. טוב, יפה, היינו ברעיון. כמה רעיונות אנחנו מצפים להיות בהם? כי נגיד בארץ יכולים לעשות לך איזה 4 רעיונות בכיף, שאחד מהם גם זה לבנות מגדלים בזנגה זנגה. אז זה ככה. יהיה לך בדרך כלל 2 רעיונות טלפונים מהארץ, רעיון אחד פיזי במקום, ואז עוד רעיון טלפוני אחד, במידה והם רוצים להמשיך, אך ורק על שכר ותנאים. זהו, שלושה רעיונות וסיימנו. כן. והתקבלנו. לא, סליחה, 4 רעיונות. כן, אם אתה כולל רעיון שכר, כי אתה לא תגיד למישהו, במצב שאתה מנסה לברוח מישראל, כל עוד נפשך בך, אתה לא תגיד לאף אחד, זה לא מספיק כסף, אלא אם כן יש לך אופציה יותר טובה. כן. סגורה כבר. כן, אלה אם אנחנו מדברים על דברים שממש קיצוניים מחוץ לתחום, תחום הטעם הטוב. אבל אי אפשר נגיד לעבור את שלב הציפיות שכר עוד בסקייפ או טלפון מישראל. זה בדרך כלל בא אחרי הרעיון פנים מול פנים, כי הם לא התחילו לדבר איתך על כסף לפני שהם יודעים באמת רוצים להמשיך איתך.
כן, אבל זה מצב של רעיונות בכל מקום. זה המצב הסטנדרטי. אבל אתה בעצם מהמר להגיע לשם רק פעם אחת, אמרנו. כן. אז אתה רוצה להגיע למצב שאתה לא לוקח את האימור הזה אם בכלל הוא לא רלוונטי. נכון, אתה צריך לפחות להכיר את ה... אם אתה מגיע למדינה אחרת בשביל רעיון עבודה, תעשה את המחקר שלך על החברה שאתה הולך להתראיין איתה מראש לפני שאתה עוזב את הארץ. ותראה שזה מקום רציני, תראה שיש להם מוצר שנמכר, שהם מציבים כלכלית ושהם דואגים לאנשים שלהם. כי אחרת, אם אתה מגיע לרעיון ורק אחר כך מגלה שזה איזשהו פוזאיסט שסתם עושה את עצמו חברה ובעצם לא מתכוון, יש לו איזה קיקסטארטר, הוא לא מתכוון לשלם לאף אחד, אז כאילו חבל. אוקיי, אז בעצם אתה אומר ללכת על חברות גדולות או בינוניות, להסתכל נגיד באתרים כמו לינקדאין, גלאסדור ועוד כל מיני שמפרטים את היכולות של החברה, את המשכורות הממוצעות שם וכן הלאה. לא ללכת על סטארט-אפים. אני אומר לא ללכת על סטארט-אפים, אבל אני גם לא בטוח שאני ממליץ ללכת על חברות גדולות. הטעם האישי שלי תמיד אומר לי ללכת על חברה שהיא מעבר לשלב הסטארט-אפ, שיש לה מוצר והיא מוכרת, אבל היא עדיין בתהליך גדילה, ושיש לה למישהו שמצטרף עכשיו, יש לו עדיין מקום לגדול ומקום להתקדם בו. כי אם אתה מגיע אם אתה הולך לרעיון בגוגל נגיד, או במוטורולה, אז אתה תתקבל, אבל אתה תישאר שם סוג של בורג, ואני אישית, הטעם שלי, אני לא אוהב להיות בורג. כשאתה שם, כשאתה היית בארץ, אמרת דברים אחרים. כשהייתי בארץ רציתי להרוויח את הכסף שלי ושיתנו ושעזבו אותי בשקט. זה אחרת. זה גם מאוד שונה מבין אדם לבין אדם, אני מניח. טוב, בסדר, יפה. אז אני מניח שזה פחות או יותר אומר איך הדברים עובדים מבחינת להשיג עבודה, ואז קיבלנו את החוזה החתום, נכון? את החוזה כדי לחתום עליו. יש לך איזה משהו להגיד לגבי הנושא של החוזה, או שנמשיך לדבר הבא? אין לי מה להגיד. תהיה חכם ותחשוב פעמיים. מעבר לזה. כן. הוא יהיה באנגלית, כן. אני מניח. החוזה שאני קיבלתי היה בגרמנית, עם תרגום מצורף לאנגלית שהוא לא תופס חוקית, אבל אפשר לקרוא אותו. אוקיי. ובאיזה אורך בערך של חוזה? ספר קטן. באמת? וואו. כן. טוב, זה גרמניה. כזה, זה 20-30 עמודים? אפילו יותר הייתי אומר. וואו. הארדקור, מה שנקרא אנגלית משפטית צפופה היטב. האמת היא שלא, הפונט היה די גדול והיו פסקות מרווחות, אז כאילו לא... אבל זה המשפטי. כן, ברור, זה חוזה. מה שנקרא קונסטרו ו... in regard to thereof, in derogation וכל האלה. כן? יש להם סימן מיוחד בגרמניה בשביל סעיף. אתה מכיר את הסימן הזה? לא. סימן שלא ראיתי בשום מקום אחר. נראה כמו אס כזאת עם דבר באמצע. לא, בכלל, מה, דולר? לא. אוקיי. זה משהו אחר. אוקיי. לא משנה. אני אראה כשאני אראה. ספציפית לחוזים גרמנים, זה משהו ששמתי לב אליו. אוקיי. יפה. אז יש לנו חוזה. מה קורה עכשיו? יש לנו חוזה. חוזה אומר תאריך תחילת עבודה. ומשם אתה מתחיל לבנות את זה אחורה. אתה רוצה להיות שם בערך שבוע לפני תחילת העבודה, שתוכל להיות מאורגן על עצמך פחות או יותר כשאתה מתחיל לעבוד. וזה אומר שאתה יודע מתי אתה צריך לנחות. זה מה שאתה יודע למתי לקנות כרטיס טיסה, וזה מה שאתה יודע מתי אתה צריך להתחיל לארוז. שבוע. שבוע זה טוב. שבוע זה טוב. כן. ולרוב חוזים כאלה נותנים לך כמה זמן מראש. אתה מסכם את זה עם האנשים במהלך הדיוני שכר שלך. בשיחת טלפון הרביעית, הם שואלים אותך מתי תרצה להתחיל לעבוד. הם לא יחכו לך forever, אבל אם בטווח של חודשיים, שלושה, ארבעה, הם יקבלו כל תאריך שתיתן להם פחות או יותר. אוקיי. יענו, בין חודשיים לארבעה זה טווח רציני, יחסית לדברים בארץ. מה הטווח המינימלי?
זאת אומרת, נניח אני רוצה עכשיו להתחיל לעבוד. אז זה תלוי בחברה שאתה מנסה להתקבל, אבל מעטים האנשים שיגידו לא לעכשיו. אני בטוח שמבחינתם הם רוצים אותך כמה שיותר מהר. לא יודע, אתה יודע, גרמניה, הדברים עובדים אחרת. הדברים עובדים בקצב של הניירת, ובחוזה עבודה זה אתה בא, חותם וזהו, בזה זה נגמר. אז כאילו אין מרחקות. הבנתי. זאת אומרת, לצורך העניין, אם עכשיו, נגיד, הימרתי על הכל, ארזתי את כל הבית למזוודה וחצי, נחתתי בהוסטל בגרמניה, ומצאתי עבודה, ועשיתי את כל הרעיונות טיק-טק, אני אומר להם, אני רוצה להתחיל לעבוד עכשיו, כי עוד נגמר לי הכסף, זה אפשרי. זה אפשרי. זה לא שהם יגידו לי, לא, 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 בוא, תן לנו חודש להתארגן. שוב, זה תלוי במעביד, אבל אני מאמין שברוב המוחלט של המקרים זה יהיה אפשרי. אוקיי, מגניב. שים לב שמשכורות בגרמניה צריכות להיות משולמות לבנק גרמני. אוקיי. כדי לפתוח חשבון בנק בגרמניה צריך כתובת בגרמניה. הדדלוק הזה. כן, זה דדלוק שכל מי שמאגר לגרמניה צריך לפתור. שמעתי שהוא גם קורה באנגליה דרך אגב. מאוד, נשמע לי מאוד הגיוני. וזה משהו שהוא מקור ללחצים נוראיים בשבוע שבועיים הראשונים של ההגירה. זה ידוע, אין מה לפחד מזה. דרך אחת להקל על זה, זה לדאוג שהמקום שלך שאתה הרי אמרתי שצריך לדאוג מראש למקום לנחות בו, לדאוג שהמקום הזה יאפשר לך להירשם בעירייה, תהליך שנקרא אנמלדונג, שזה פשוט רישום. אנמלדונג, כן? אנמלדונג, A-N-M-E-L-D-U-N-G. אנחנו נכתוב אותו ביוטיוב, לא לדאוג, אבל בואו נגיד את זה שוב פעם, אנמלדונג, המילה הכי חשובה בתחילת ההגירה, כן. אני שומע את זה כל הזמן, בכל קבוצות המאגרים לגרמניה, שכולם מדברים על אנמלדונג. נכון. הבעיה היא שאיירביאנבים והוסטלים וכאלה לא יאפשרו לך לרשום אותם בתור כתובת מגורים בעירייה. מכיוון שאם יותר מדי אנשים נרשמים באותה כתובת מהר מדי, אז העירייה יודעת שמישהו מריץ שם העסק ומלולים לשים עליך עין. אז אנשים לא אוהבים לתת לאנשים אחרים לרשום את המקום בתור כתובת. רגע, ומה לגבי נגיד בית דירות, מלון דירות כזה? לא Airbnb, כאלה של חודש, חודשיים במינימום. יש כאלה. אני אגיד זה ככה, תוודא שאפשר. אוקיי. מראש. טוב, אבל השאלה היא מה אנחנו מחפשים, איפה אנחנו מחפשים לגור בחודשים הראשונים. אני אומר שהמטרה שלך היא במהלך החודש הראשון למצוא מקום, לאו דווקא המקום הסופי שתרצה לגור בו, אבל איזשהו מקום שיאפשר לך לעשות אנמלדונג. זה לאו דווקא חייב להיות הדירה הראשונה שאתה נוחת בה, אבל יש לך שבוע וחודש עד המשכורת הראשונה למצוא איזשהו מקום שיאפשר לך לעשות אנמלדונג על הכתובת שלו כדי שתוכל לקבל משכורת. אוקיי, אני צריך להוכיח משהו לגבי המקום הזה, זאת אומרת, או שאני יכול בעצם, נגיד יש לי עכשיו 10 חברים בברלין, אני אומר לאחד מהם, תרשום אותי על הכתובת שלך. אתה צריך אחד משני דברים, או חוזה שכירות, לא משנה לאיזה תקופה, אבל עדכני כמובן, או פתק חתום מבעל הדירה שאומר, אני מאפשר לבן אדם הזה לגור אצלי. בעל הדירה, לא בעל הליס. חייב להיות בעל הדירה, בן אדם שרשום בטאבו על הדירה הזאת. הבנתי. זאת אומרת, לצורך העניין, אתה לא יכול להזכיר חדר לדורשי אנמלדונג אצלך בדירה, כי אתה לא יכול להביא את הפתק, אתה לא יכול לתת את הפתק הזה. נכון, אני אצטרך לדבר עם בעל הבית שלי, שהוא יכול להגיד אם הוא נותן או לא. ובמקרה שלי הוא קוראים לו וזה לא ייתן, כי לדעתי החוזה אוסר עליי לעשות שכירות משנה בתוך הבית. אוקיי, זה נשמע כמו בעיה רצינית. זה, לכן אמרתי שזה גורם כללי למתחים וללחץ בתקופת הנחיתה, אבל חשוב לזכור שכל מי שנוחת כאן עובר את זה, ובסופו של דבר כולם מסתדרים, אז כאילו לקחת את זה באיזי. לא, אבל נגיד איזה סוג של כן מקומות אנחנו יכולים לצפות לתת לנו מלדוג? נגיד, אפשר להיכנס, דיברנו לפני איזה חצי שנה על האתר הזה שנקרא וגזאוכט, נכון? אני אומר את זה נכון? לא, וגגזוך. וגגזוך, יופי.
שנותן לנו לעשות סאבלטים למקומות, חדרים או דירות שלמות. שם אני יכול לקבל לעשות אנמל דום? חלקם, צריך לברר. הבנתי, זאת אומרת, אבל לצורך העניין החוזה של עם הסאבלט אפשר לעשות איתו בתנאים מסוימים, הוא נחשב חוזה רלוונטי לבנק. נכון. יפה, אוקיי. זה לא, זה לא לבנק, זה לעירייה. נכון. מה שנקרא בורגר אמט. בורגר אמט? בורגר. בורגר בגרמנית זה לא המבורגר, זה אומר עירוני. אמט זה משרד או לשכה, אז כאילו הלשכה העירונית. שלשם אתה צריך להגיע ולהירשם, והם נותנים לך את הטופס שנקרא אנמלדונג, שאיתו אתה ניגש לבנק לפתוח חשבון. רגע, זה היה מסובך ואני רוצה שתחזור על זה, אבל לפני זה אני רוצה רק להגיד שאז אני מבין שבעצם המבורגר זה חזיר עירוני. אום נום נום. לא, המבורגר זה פשוט אומר בסטייל המבורג. אתה הורס הכל. אוקיי. עכשיו שוב פעם, בוא נגיד זה ככה. יש לי את החוזה, נכנסתי לווגזאוכט, שזה, כותבים את זה WG גזאוכט, ואז הלכתי קיבלתי איזשהו סאבלט. החוזה של הסאבלט, אם היה לי מזל, אני הולך איתו לעירייה, שלה קוראים בורגראם. כן, נכון? כן. יש, למילה עירייה בעברית יש כמה תרגומים שונים בגרמנית. בניגוד לאצלנו שכל השירותים העירוניים מרוכזים בבניין אחד, אז פה יש בניין אחד לשירותים של תושבי העיר, ומשרד אחד לשירותים הכספיים שהעירייה נותנת, ושירות אחד, ובניין אחד לשירות התחבורה שהעירייה נותנת, וכו' וכו'. אז ספציפית... כן, שמעתי כבר את השם רטהאוס בהקשר של העירייה. רטהאוס זה הבניין של מועצת העיר, שם כל השירותים הפוליטיים שהעירייה נותנת יושב. אוקיי, אז שנייה, אז אנחנו הולכים אז לבורגראמט, ואז הגענו לבורגראמט עם החוזה של הסאבלט, וקיבלנו אנמלדונג, ועם האנמלדונג הזה אנחנו בעצם צריכים ללכת לבנק כדי שכל הדדלוק הזה יתפטר. נכון. נכון? ברגע שיש לך חשבון בנק, אתה בא עם הפרטים שלו למעביד שלך, ואז הוא יכול לתת לך מזכורת. אוקיי, קיבלתי את האנמלדונג, ואיתו אני הולך לבנק. יש בנק מומלץ, מה אני צריך להגיד בבנק? איך עובד הפרוצדורה בבנק? Hello, I want to open an account. ככה, יפה. אוקיי, וצריך להביא לפגישה הזאת בטח את הדרכון ואת האנמלדונג וסגרנו את הפינה. כן. יפה, פתחנו חשבון בנק, יש לנו בנק מומלץ? אני עובד עם דויטשה בנק, אני מבין שהרבה מאוד מהגרים עושים כמוני. אבל אני חושב שהסיבה לזה זה בעיקר שמכירים את השם, לפחות זאת הסיבה שאני עשיתי את זה. יש פה המון בנקים לכל אחד מהיתרונות שלו. אני לא יודע אם בתור מהגר יש לך את היכולת הנפשית לעשות מחקר מה באמת אתה מעדיף. אם יש לך או לך, כל הכבוד לכם. אם לא, אז פשוט אין שום בעיה עם דויטשה בנק, מלבד זה שיש שמועות על זה שהוא הולך לקרוס, אבל כן. כשזה יקרה נטפל בזה. הבנתי. אני דווקא שמעתי בקבוצות מסוימות את השם N26 או 28, לא בטוח שאני יודע מה זה, אבל שמעתי אותו בתור שם של בנק כלשהו. N26 הוא בנק וירטואלי ללא סניפים שעובד דרך האינטרנט. אני שמעתי עליו המון דברים טובים לפני שנתיים ושלוש, ושמעתי גם שלאחרונה הוא התחיל להפסיק להגיב לאנשים ולהפסיק לתת להם שירות, ומאחר ואין סניפים שאתה יכול לגשת אליהם, אז בעצם חדל מלהיות מבחינות מסוימות. אז הייתי מאוד מזהיר אנשים מפני, מפניו בשעה הנוכחית. כן, אנחנו לא רוצים לאבד את כל הכסף שאנחנו חוסכים שם ככה במכה. נכון. אוקיי, יפה. אז יצאנו עם החשבון בנק, ועם החשבון בנק הלכנו למעביד שלנו, ועכשיו פתאום הכסף מתחיל לזרום, והחיים טובים, נכון? כן, בשלב הזה גם המעביד שלך ידאג לזה שתקבל מספר ביטוח לאומי ומספר חשבון מס מרשויות המס, כי הם חייבים את הדברים האלה כדי שהם יוכלו לשלם לך משכורת,
זה, אתה לא צריך להתייחס לזה יותר מדי, זה פשוט מסמכים שצריך לשים בצד ולשמור שיהיה לך לאחר כך. אוקיי, יפה מאוד. עוד משהו שאני צריך לעשות עכשיו, חוץ מ, אתה יודע, לשתות בירה? לברר איפה קונים וויד. לא יודע. כן. בגדול זהו. אוקיי. ו... יש עוד הדבר החשוב, אתה יודע, אנחנו ישראלים היפוכונדרים, פרנואידים וכן הלאה, אנחנו תמיד מפחידים אותנו כשאנחנו נוסעים לחול מבעיות בריאותיות, ובואו תעשו ביטוח בגזיליון שקל ליום. מה עושים בנושא הזה? זאת אומרת, אתה לא מצפר מישראלי שישלם במשך כל השנים את הביטוח נסיעות שלו, נכון? ברור שלא. אז מה עושים? גרמניה דורשת מכל תושב, כל מי שעובד בגרמניה, שיהיה לו סט מסוים של שירותים של ביטוח רפואי. זאת אומרת שיש איזשהו מינימום שכולם חייבים לעמוד בו. יש הרבה מאוד חברות שונות שנותנות את השירותים האלה, זה קצת דומה לאיך שקופות חולים בישראל עובדות. רק שבמקום שיש בישראל קרטל של כמה, 3 חברות, בגרמניה יש עשרות כאלה, שכל אחת מהן נותנת סל שונה לצרכים שונים, ומנסים לפנות לציבורים שונים. מקום העבודה שלי המליץ בפניי על מקום אחד, הם גם נתנו לי את התפסים כדי לרשום אותי ואת פיבי לקופת חולים הזאת. כל מה שאני צריך לעשות זה למלא את התפסים ולשלוח. המקום שאנחנו נמצאים אצליו נקרא טכניקר קרנקנקאסה. קרנקנקאסה זה, זה קופת חולים. טי-קיי. כן. טכניקר זה בגלל שהקהל היעד שלהם הוא לאנשים בשדה העבודה הטכני. וחלק מהדברים שהם עושים כדי לפנות לקהל היעד הזה זה תמיכה מלאה באנגלית. שזה לנו היה חשוב. זה מוזר שאתה אומר שיש עשרות של מתחרים על העניין הזה, כי אני שמעתי רק על הטיקי. היא פופולרית. אוקיי. בקרב האנשים במקצוע שלנו. אוקיי. עכשיו נניח שבן אדם, לא נזכיר את שמו, הוא לא רוצה להיות שכיר, הוא רוצה להמשיך להיות עצמאי. בכל מקרה הוא יצטרך לפי החוק לקנות לעצמו ביטוח. אוקיי. הוא יכול פשוט... לפנות, לעשות סקר שוק, לבדוק מה החברה שהכי מדברת אליו, ללכת אליה ולרשם אצלם. זה תהליך מאוד מאוד פשוט. והוא לא יכול לעשות את הטיקי הזה? גם בטיקי. גם בטיקי, אז בסדר, אז יפה. כן. אז בואו, רגע, ואחר כך לתנייד מחברה אחת לחברה אחרת, אחרי שלמדנו איך החיים עובדים שם בגרמניה, חצי שנה, שנה אחר כך. אפשר לעשות או שזה, זהו, החלטת, נגמר. לא ניסיתי, אני בטוח שזה לא יותר מדי סיפור. אני בכל מקרה צריך לחדש את הביטוח כל שנה, אז כאילו אתה יכול לחדש אותו במקום אחר אחרי שנה. הבנתי. זאת אומרת, אז בעצם מה שאנחנו אומרים זה ללכת לדויטשה בנק, ללכת לטי-קיי, סגרנו את הפינה, אין לנו כוח להתעסק עם זה, גם ככה יש לנו מלא דברים על הראש. זה באמת בקטנה. מכל הדברים שיש לך, שיהיה לך לסדר אחרי שאתה נוחת, אלה החלטות יחסית פשוטות. יפה. אוקיי. בוא נעבור שוב פעם לרשימה שהייתה לנו קודם. יפה. אז היה להרוס תיק, היה להרוס דירה, היה לשים דירה במחסן, ענייני מס, למצוא עבודה, לקנות כרטיס טיסה, מקום להיות שנוחתים, לזכור מחסן, לוודא שהדרכון בתוקף. מאוד חשוב לוודא שהדרכון בתוקף. זה ממש לא נחמד אם הדרכון לא בתוקף. אתה רוצה לדבר שנייה על איך מצאת המחסן ואיפה? כן, אני בעקבות המלצה של מספר אנשים, הלכתי לחברה שנקראת אביה, והם מזכירים, המינימום שלהם זה 4 קוב, יש להם מספר מקומות בארץ, הזולים נמצאים יותר רחוק, היקרים נמצאים יותר קרוב, ויש להם גם מחסנים של יותר, אתה יודע, יש להם גם קונטיינרים של מעל 10 קוב, נראה לי. כאשר קוב זה מטר מורכב, המחסן המינימלי לתכולת דירה הוא משהו כמו מטר 20 על מטר 20 על 3 מטר. זה מקום סביר, עולה בסביבות ה-200 שקל. לחודש, כן. אבל לא לכולנו יש איפה לאחסן את כל הדברים שלנו. אתה מתכוון אחרי שתתמקם בברלין לחזור לארץ ולשלוח את הדברים בדואר, או שפשוט ייתן להם לשבת ככה לעד?
במחסן. נראה לי שהכיוון הוא שתוך חצי שנה, שנה, לבוא לביקור, ואז לצמצם את זה משמעותית. חלק אפשר לשלוח לשם, חלק אפשר לזרוק כשהבנו שאנחנו לא חוזרים אחורה, וחלק הבנו שאפשר להשאיר עוד זמן במקום אולי יותר מצומצם, אולי, אני יודע שיש חברות שמספקות לוקרים לטווח ארוך, אם אנחנו רוצים לשמור כל מיני דברים. ויש באמת לא מעט חברות שנותנות את השירות הזה. אם בודקים בגוגל אחסנה לטווח ארוך, אז יש כל מיני קונטיינרים. ביקרתי שם רמה גבוהה. רמה גבוהה. הכל מנוטר עם מצלמות וכן הלאה. יש שם איזה ביקורת אקלים או שהדברים שם בפחות? אמורה להיות ביקורת, יש ביקורת אקלים. אוקיי. לא יודע אם זה רעיון טוב לאחסן שם בגדים, ריהוט או ספרים לתקופה של יותר משנה. זאת אומרת, אפשר להמון שנים, אבל לא נראה לי שזה רעיון טוב. אתה יודע, הדברים האלה יש להם נטייה להירכב. כן. אז זה כל הרשימה, לא? כן, יש לקנות כרטיס טיסה. בסדר? לקנות כרטיס טיסה זה משהו שחשבתי לאחרונה, גם לגביי וגם עוד אנשים שראיתי שעוברים לצד האירופאי של העולם. נניח שאתם לא נוודים דיגיטליים טוטליים, מוצ'ילרים בני 22 שעכשיו חוזרו מהטיול וכל הרכוש שלכם על האדמות נכנס למוצ'ילה של 65 ליטר על הגב. זה מצב מאוד נחמד, וכנראה גם לא תצטרכו את כל ההסברים האלה, כי אתם פשוט תגיעו לברלין ותתחילו שם לבדוק את העניינים. יש לכם רכוש שמכיל בגדים, לא מעט בגדים, וגם כל מיני לפטופ, אז אתם רוצים לקחת מספר מזוודות? אני ראיתי אפילו חבר שפרסם בפייסבוק שהוא מחפש אנשים שיתנו לו מזוודות שהם רוצים להיפטר מהן, כדי שבמצוות האלה הם בעצם יכניסו את הרכוש. מדובר עליהם, הם היו משפחה של שני ילדים נראה לי יש להם. אז בעצם אני נראה לי שלא הייתי הולך על טיסה זולה במקרה הזה. זאת אומרת, אפשר לחסוך בנושאים האלה של טיסות כשאתה טס לחופשה. דווקא בעניין הזה, בהרגשה שלי, טיסה ישירה, שמזוודות לא הולכות לאיבוד, במיוחד שזה יותר מזוודה אחת. וכן, ולשים את הכסף על אקסטרה מזוודות. בכלל, הטיסה הזאת היא קרוב לוודאי הולכת להיות הטיסה המלחיצה ביותר, הכי פחות נוחה והכי נוראית שהולכת להיות לך בחיים מצב. רגע, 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 זה חתיכת אמירה, כי תקשיב, אני פעם טסתי מפוקרה לקטמנדו בזמן סופת ברקים, והמטוס צנח 50 מטר, ככה מספר פעמים, תוך כדי זה שאני רואה את המוות מנצץ בחוץ בתוך העננים. אז קח את זה ברבון מוגבל. אני לא בטוח שהטיסה הזאת לא תהיה מנטלית קשה יותר. למה? כי אתה עוזב את המקום שבו חיית כל החיים שלך והולך למקום חדש ולא ידוע. לא יודע. לא, מה? איך אתה מתייחס לזה? זו הרפתקה חדשה. טוב, אני מניח שזה תלוי בבן אדם, אבל כך בחשבון שזה גם כרוך בהרבה בירוקרטיה, שחלקה לא נפטרת עד שאתה נוחת בצד השני. אז כאילו, יכול להיות לבן אדם הרבה מאוד על הראש שלו במהלך הטיסה הזאת. אני חושב שלא הוציא עוד כמה שקלים על לעשות אותה טיפה נוחה יותר, טיסה הזאת ספציפית יכול להיות במקום. נכון, נכון. עכשיו שאמרתי את זה, אבל שמעתי שריין אר רוצים להיכנס לשוק של טיסות גרמניה-ישראל במחירים מצחיקים. הם לא עושים זה כבר? לא עוד כמה שדעתי, לא לבן גוריון עוד כמה שאני יודע. אולי לעובדה? כן, אז אני חושב שהם רוצים להיכנס לבן גוריון לשם... במחירים המצחיקים שלהם, אז שווה לשים על זה עין. אני לא הייתי טס עם ריין אר בסיטואציה הזאת. לא בסיטואציה הזאת. אין להם מקום לרגליים והם יאבדו לך את המזוודה בדרך. לא בסיטואציה הזאת, אבל אם אני רוצה למשל לבקר בישראל, אז זה בהחלט משהו שאני שם עליו עין. יפה. מה קורה עם באמת חזרות לישראל? מה הניסיון שלך מסביבך?
כמה פעמים אנשים חוזרים לבקר בארץ? זה מאוד תלוי. יש אנשים כמו פיבי למשל שמבקרים בארץ שבועיים פעם בשלושה חודשים, ויש אנשים כמוני שהם עדיפים לבקר פעם בשנתיים, אבל לוחצים עליהם לבקר פעם בשנה. אז זה מאוד משתנה. יש כמו אנשים שלא רוצים לחזור לבקר בכלל. זה מאוד תלוי בך, בתקציב שלך ובצרכים שלך. אוקיי. רק דבר אחד לזכור, שביקור מולדת זה לא חופשה. זה עבודה וזה מלחיץ, ויש הרבה מאוד מה להספיק בדרך כלל כשאתה בארץ. אל תספור את זה בחשבון של של החופשות שאתה לוקח, כי זה לא מרגיע. לא. באופן כללי ישראל זה מקום לחוץ, וכשאתה בביקור מולדת זה על אחת כמה וכמה. נשמע מסובך ולא סימפטי. לא, בגלל זה אני מעדיף לעשות את זה פעם בשנתיים. אוקיי, נראה לי שזה מדריך די טוב למאגר הישראלי לברלין. שנעבור לנושא הבא? נראה לי שאנחנו כבר שעה לתוך הפוד. יש לי משהו שאני רוצה להגיד. יאללה. אוקיי. זה ב... ארנב, אתה מניאק. האמת? אתה לא רחוק. זה מהפינות של דברים שמעצבנים את מוקס בטוויטר. ואתה חוטא בזה לא מעט. לכבוד לי. אז אני רוצה להגיד פה משהו שאולי בטוויטר לא כל כך שמים לב אליו, שמעצבן אותי. וזה ככה. זה שאני עזבתי את ישראל לא אומר שאני חייב לסתום את הפה שלי. יש לי את כל הזכות ללכלך על פוליטיקאים, להגיד שמה שקורה שם מעצבן אותי, להגיד לאנשים שמצביעים לדעתי לא נכון שהם מטומטמים. יש לי את כל הזכות לעשות כל הדברים האלה, למרות שאני לא בארץ. אתה יודע למה? למה? א', מכיוון שיש לי הרבה משפחה בארץ, יש לי הרבה חברים בארץ, מה שקורה שם משפיע עליי, ועל דברים שמשפיעים עליי יש לי זכות דיבור, זה א'. ב', מישהו אמר לי היום, בגלל שאנשים כמוך בורחים מהארץ, בגלל זה המצב פוליטיקה ככה, כי כל השמאלנים ברחו ונשארנו עם הימנים, בגללך זה קרה, עכשיו תסתום. עכשיו אני אומר, החלק הראשון, לא כל כך מופרך, בוא. אבל זה האשמת הקורבן, בן אדם. בסדר, אבל זה לא, אבל תודה, יש סיבה ומסובב, זה לא בא בעבר. אני איבדתי את המולדת שלי, בסדר. בגלל הפשיזם הישראלי. להגיד לי עכשיו זה קרה בגללך, זה פוגע בי בציפור הנפש שלי, בן אדם, זה עושה לי, זה מביא לי דמעות בעיניים. זה לא יפה. זה אולי לא יפה, אבל בוא, אם כל האנשים שירדו מהארץ לברלין, היו נשארים בברלין, היו נשארים בארץ, והיו מצביעים למפלגות מהצד היותר אהוד עליך, נכון? אז כנראה דברים לא היו מגיעים לאן שמגיעו. אז מארץ אתה מקבלת עוד שני מנדטים. בחייך, אני לא יודע, יכול להיות שהצד הנכון הוא בכלל, ההוא עם שלא נכנס בכלל, שלא עבר בכלל את אחוז החסימה. אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת, אבל נקודה שלישית. אני מצייץ על פוליטיקה גרמנית, אפילו שאני לא אזרח גרמניה. אני מצייץ על פוליטיקה אמריקאית, כי היא משפיעה עליי, אפילו שאני לא אזרח ארצות הברית. אפילו אם הייתי מוותר על אזרחות הישראלית שלי, להגיד לי שאסור לי לדבר על פוליטיקה ישראלית, זה בעיניי, זה לא במקום. זה לא במקום להגיד לאף אחד שאסור לו לדבר על הדברים שמשפיעים עליו, על הדברים שמשפיעים על המשפחה שלו. זה מה שפוגע בי, זה מה שעושה לי רע. רציתי להגיד את זה. נשמע מאוד לא מנומס. לא מנומס, מאוד לא מנומס מצד ישראלים, שזה עומד בצורה, כאנטיתזה טוטלית להתנהגות הישראלית המנומסת שנמצאת בכל צורות החברה. אתה צוחק, אבל אנשים חוטאים בזה גם כשהם בכל דבר אחר דווקא מתנהגים כמו בני אדם. וגם אתה בגדול מתנהג כמו בן אדם, אבל פה אתה גם עושה את זה לא מעט, להגיד לי, אתה עזבת את ישראל, אסור לך לדבר על זה. נכון או לא? נכון. ואני גם הסברתי מה אני חושב על זה. אז אנחנו יכולים להסכים שלא להסכים. אני רק רציתי להביע את הנקודה הזאת מעל גלי היתר, מכיוון שבמהלך הבחירות במיוחד אני לא סתמתי את הפה, ואנשים דאגו להביע את חוסר סביבות הצנוע מזה שמישהו מדבר עליהם לא יפה מהצד השני של הים. יש דברים שמאז שעברתי אני לא עושה. כן.
אני לא עושה דברים כמו להגיד לכם, תראו איזה יופי לי שאני חי בדמוקרטיה, איזה מסכנים אתם שאתם חיים בחרה, איזה כיף לי ואיזה רע לכם, כן? זה לתקוע לאנשים אצבע בעיניים, אני מבין למה אנשים מתעצבנו מזה. את זה אני לא עושה, כן? אבל להגיד לאנשים שהמפלגה הזאת עושה להם רע ושהם צריכים להסבל למפלגה אחרת, לפי דעתי, אני חושב שזה לגיטימי. אני יכול להגיד לגבי זה שני דברים? כן. דבר ראשון, יש עניין של, של, של דוגמה אישית. כשאתה נמצא שם, אתה בוחר שלא, לא להצביע. ובחרת שלא להצביע, אפילו, כאילו לא הגעת. אז אתה יודע, מאיפה בדיוק אתה בא להגיד לאנשים מה להצביע? זה הדבר ראשון. אני אומר להם לא, אני אומר להם לא להצביע, אני אומר להם להצביע עם הרגליים, זה היה כל הטיעון שלי, אבל תמשיך. דבר שני, אני לא יודע למי הצבעת כשגרת בארץ, אני לא יודע אם בכלל הצבעת כשגרת בארץ. לא שזה רלוונטי. אבל נניח שכשהיית בארץ היית מצביע לאיזושהי אחת מהמפלגות, בצד הנכון. מה שזה לא אומר? נניח. לא יודע מהו הצד הנכון, אבל נניח שהיית מצביע. ועכשיו, אתה לא מצביע, נכון? אז אתה אמנם אחד מתוך 6.5 מיליון אנשים שיש להם זכות בחירה, אז אתה הרבה מתחת לאלפית האחוז, ההשפעה שלך היא הרבה מתחת לאלפית האחוז, אבל היא עדיין השפעה. לא. עכשיו, אתה בחרת לאבד את ההשפעה הזאת. כשאני הצבעתי בישראל, אני האמנתי שיש לבחירה שלי השפעה. אחת מהסיבות שאני עברתי לגרמניה זה שהפסקתי להאמין בזה. אני לא מאמין שיש בישראל דמוקרטיה, ואני לא מאמין שהבחירות של אנשים בקלפי יש להם איזושהי השפעה על המציאות. זאת האמונה שלך. נכון. נכון. כשהתגייסתי לצהל, אני האמנתי שגם לזה יש איזושהי השפעה שאני אוכל לתרום בזה למדינה איכשהו, והיום לא הייתי עושה את הטעות הזאת. באמת? אתה התגייסת לצהל כי חשבת שאתה יכול לתרום למדינה? אני התגייסתי לצהל כדי שלא יקחו אותי לבית כלא. אני הייתי מורעל אז בחייך. לא, אני לא רואה את זה קורה. לקח לי המון זמן לצאת מזה גם. אוקיי. אז טוב שיצאת מזה. כן. אבל תקשיב, אני מבין שאתה בחרת שלא. אני לא ראיתי את הוויכוחים שהיו לך עם אנשים אחרים. אבל מבחינתי, כשאתה מצייץ על לאיזה מפלגה כן להצביע או לא להצביע, זה בא כזה בקונטקסט מוזר, אתה בחרת שלא להצביע, מה אתה אומר לאנשים שכן, שנמצאים כאן עדיין, מה לעשות עם החיים שלהם? מה שאני אומר לאנשים לעשות, זה להבין שעובדים עליהם בעיניים, ולברוח כל עוד הם יכולים. ואת זה אני אעשה מכל מקום שאני לא נמצא. טוב. אוקיי? Okay? אני חושב שאתה קצת פרנואיד בקטע הזה, אבל זה בעיה שלך. בוא נדבר על זה אחרי שאתה תברח כל עוד נפשך בך. לא, זאת אומרת, אתה נמצא במקום מרוחק, ויודע מה, אני זוכר איך שכשהייתי בחול תקופה ארוכה, והסתכלתי על מה שקורה בארץ, זה באמת נראה הרבה יותר גרוע. אבל אני עברתי לפה בגלל שזה נראה לי גרוע, זה נראה לי גרוע עוד משם. אז אולי אתה פרנואיד. ואולי אנשים אחרים לא פרנואידים מספיק. זה בהחלט יכול להיות. זה בא כזה out of context, שאתה מדבר על הדברים שקורים בארץ כשאתה נמצא בחול. יכול להיות, אבל יש לי זכות להגיד את דעתי כמו לכל אחד אחר. ולהם יש זכות להגיד לך, תשמע, אתה מבלבל בשכל ואתה לא כאן. בסדר. נכון. חוץ מזה, אנחנו ישראלים, אנחנו מתווכחים. אם לא היית מתווכח, לא היה אכפת לך מה קורה כאן, לא היית מצייץ על זה בכלל. ברור שאכפת לי. ברור שאכפת לי מה קורה שם. הדברים שקורים בארץ הם... הם קוראים לי, בחייך, אפילו שאני גר פה. לא הבנת מה אני אומר. אני אומר, לאנשים שונים יש דרכים שונות להתמודד עם הדברים. בתור ישראלים, לרוב אנחנו מתווכחים. אתה אומר שאנחנו מטומטמים מהצד שלך, ואנשים אחרים אומרים לך, סתום כבר, מה זה עניינך, נכון? יכול להיות שאנשים שונים, שהם לא ישראלים, היו אומרים לך, היו פשוט מסתכלים על זה ובוכים. או צוחקים. או whatever. אני אומר שזה שאתה מתווכח, זה מאוד ישראלי מצדך, אפילו שאתה גר בגולה. נו כן. זהו. אתה יכול להוציא את המוקס מישראל, אבל יהיה לך קשה להוציא את ישראל במוקס. נכון. אתה ישראלי, לא יעזור לך. היהודי הנודד בגולה. היי, עד פה. יהודי אני לא. צודק. טוב, אנחנו נראה לי הגדרת האתניות שלנו חרגה מכל טעם הטוב.
והייתי שמח לסיים את הפוד המאוד מאוד חשוב הזה בצורה חיובית. אז מוקס, תספר לנו משהו חיובי אחד שקרה בגרמניה ביומיים האחרונים. משהו חיובי שקרה בגרמניה ביומיים האחרונים. או לך. או לי. סיימתי שיר חדש. או, יפה מאוד. איך קוראים לו? 21st Century Blues. שמע טוב. כן, אני בטח אפרסם אותו בפיד בקאמים הקרובים. מעולה. נו, אתה רואה? חיובי. חיובי. למרות שזה בלוז. כן. כן. טוב, עכשיו אני אעשה קולות של שלוק של מים, כי אין לנו בירה, ואתה תיתן את הסיומת. אוקיי, אז חבר'ה, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו מאוד מאוד שמחים שאתם מאזינים. אנחנו מקווים איכשהו שעזרנו או בהתלבטות אם להגר או לעזור לכם לעשות את הצעדים הראשונים בכיוון. ואם אתם צריכים איזושהי עזרה, מה שאנחנו יכולים לעשות, הם מוזמנים לפנות אליי, לא לארנב, כי לא מבין כלום מהחיים שלו. בהחלט. יש השטג בטוויטר שקצת טיפה טרנדינג לאחרונה, שנקרא העמותה לעידוד ההגירה, מילה אחת. אל תאמינו לו, זה פייק ניוז, הוא לא טרנדינג. הוא לא טרנדינג, אבל היו כזה 4-5 ציוצים בחמש שעות האחרונות, זה יפה. מלא. מלא. תשמע, זה השטג שרק אני צייצתי במשך השנתיים האחרונות. אז זה שאנשים אחרים בכלל מצייצים בו, זה חדשות מבחינתי. אנחנו מנסים שם לעשות איזשהו וויקי או אתר קהילתי שמאפשר לאנשים לאסוף מידע לגבי הגירה למקומות שונים. אז אם אתם מעוניינים לדעת, או שהגרתם לאנשהו ואתם מעוניינים לתרום, תגידו את זה תחת ההשטג, אני אראה את זה וננסה לארגן משהו בכיוון. נשמע לי טוב. נעשה ויקיפדיה של ההגירה. כן, אני מאוד מאוד מקווה שזה יעזור לאנשים. הנפולטפדיה. כמו תמיד יש גם את ההשטג נפולט, שאתם מוזמנים להשתמש בו. אנחנו נשמח לשמוע מכם פידבק בכל נושא. ותודה שהזנתם. תודה שהזנתם, היה לי כיף. היה לך כיף? היה לי כיף. מעולה. יאללה ביי. יאללה ביי.